תשיעי של ג'ורדן לויד עם 15 של הורט עם 15 נקודות, רוצה 17, אין לו, הריבאונד של אוסמני. ונקודות פה בכחול יסגרו סיפור סופית מבחינת זהות המנצחת. זהו קורדיניה. לויד, לארקין לקורדיניה, זה בחוץ. אבל אנחנו על 20 שניות לסיום המשחק הזה עם הבדל של חצי שנייה בין השעונים, 3 פוזיישן עם הבדל. והאיירבול הזה של בריסט לא מוסיף שום דבר. הנתון הוא 0. בדרך לניצחון, מכבי תל אביב בדרך להפסד בכורה, הפסד במחזור הראשון של העונה הזו. מכבי תל אביב, אני לא יודע עד כמה היא ציפתה לנצח את המשחק הזה, כי ההכנה שלה לא הייתה טובה, מה שכן, היא הייתה תחרותית, והיא הובילה לאורך לא מעט דקות במשחק הזה, כמה דקות של חוסר ריכוז, ואני אומר שגם חוסר ניסיון. ראית פה עיבוד של ריכוז בכל מה שקשור לפעולות הגנתיות מול שחקנים כמו לארקין, מול שחקנים כמו לויד, מול שחקנים כמו שמיץ, שפשוט לא מכירים אותם. זה שחקנים שלא שיחקו ביורוליג ולא מכירים אותם, וחבל. החדשות היותר טובות זה שמכבי תל אביב לפחות מקבלת חזרה את הורד עם ה-15 נקודות, את סורקין עם היכולת הטובה וה-15 נקודות שלו, תמיר בלאט דקות טובות ו9 אסיסטים עד השני עיבודים האחרונים שלו. אבל מהזרים, בטח שמלוני ווקר שעשה 3 נקודות עד הפציעה שלו, 3 נקודות ב-14 דקות, ולא רק הוא, סנטוס, בריסט, כל השחקנים החדשים ממש קיבלה מעט. EuroLeague, brought to you by